מה באמת חשוב לכם בחיים? על זה אנחנו נדבר היום, ויש לי, אפשר לקרוא לזה טריק שגיליתי ממש במקרה, אבל הוא עובד כמו קסם, ואני רוצה לחשוף בפניכם אותו בסרטון הזה. אם עדיין אגב לא נרשמתם רק לערוץ שלי, תעשו את זה קודם, תלחצו, הרשם, ולכו לעקוב אחריי אחר כך, לא עכשיו, קודם תסיימו לראות את הסרטון, גם באינסטגרם, גם בטיק טוק, פתחתי שם לא מזמן, ויש שם גם תוכן מטורף שיעזור לכם, ותוכן ייחודי. אז לכו מיד בסיום הסרטון לעקוב אחריי גם שם. עכשיו לענייננו. אז איך לגלות מה באמת חשוב לכם בחיים? אני גיליתי את זה ממש במקרה, לפני כמה חודשים חליתי בקורונה, אני יודע מה כולם אומרים, כאילו שפעת, אז לא. היו לי כאבי שרירים שלא חוויתי בחיים, כאבי תופת, באמת. בדרך כלל אני לא לוקח כדורים, אני ממש אנטי כדורים, בעד כל מה שהוא טבעי, אבל לא יכולתי לסבול, לקחתי כדורים רק כדי לשכך את הכאבים. אבל, מה הבאתם להם? בגלל שהיו לי כאבי שרירים שלא חוויתי בחיים, זה היה נראה למוח שלי שיהיה בריא כל כך קיצוני, עד כדי כך שהוא התחיל לדמיין את הדברים הכי גרועים שיכולים להיות. חס וחלילה, עומרי הולך למות. ואז, ברגע שזה קרה, המחשבות הבאות, וזה היה כל הכסף, שצצו לי בראש מיד אחרי זה, היו המשפחה שלי, ואז, וזה הפתיע אותי וממש לטובה, העבודה שלי, אם אפשר לקרוא לזה עבודה, כן? למה אני מתכוון? כמובן שמיד חשבתי אם חלילה יקרה לי משהו, מה יהיה אם. ואז המשפחה שלי הייתה הדבר הראשון שעלה לי בראש, ברור, היא הדבר החשוב ביותר בעולם. אבל הדבר השני שעלה לי, זה העבודה שלי. פתאום אמרתי לעצמי, וואי, כמה ידע עוד יש לי לתת, כמה אנשים עוד אני צריך לעזור להם ולהספיק. איזה פספוס זה יהיה אם אני לא אצליח לעשות את זה. תגידו לי עכשיו, יש מוטיבציה טובה יותר מזו? אחד המשפטים שאני אוהב, של אחד הגיבורים שלי, שהוא סטיב ג'ובס, זה המשפט הבא. המוות הוא ההמצאה הגאונית ביותר של החיים. תחשבו על זה רגע. אם לא היה מוות, מה הייתה באמת המשמעות של החיים? הרי המוות נותן משמעות לחיים. חיים באמת פעם אחת, לא כקלישה, לא כסיסמה, על אמת. חבל שיש אנשים שמבינים את זה באמת, רק בסוף חיים, ואז כבר יש הרבה פחות מה לעשות עם זה. אבל אם אתם מספיק חכמים להבין את זה קודם, אז אתם באמת מבינים שהחיים שלכם הם באמת פעם אחת, one chance, הזדמנות אחת, ולכן אתם חייבים לעשות את מה שנועדתם לעשות. אתם חייבים לעשות את מה שאתם רוצים לעשות, ואתם חייבים לעשות את זה big time, כי אין הזדמנות שנייה, אין מועד בית לחיים. כדי לגלות במה אתם צריכים להשקיע את הזמן, את המאמץ, מה שווה את ההקרבה שלכם, אתם פשוט חייבים להבין מה באמת חשוב לכם בחיים. אז מה הדרך? מה התכלס? תזכרו באירועים שנשקפה לחיים שלכם סכנה בהם. אילו מחשבות יתרוצצו לכם בראש באותו רגע? עכשיו, אל חלילה תכניסו את עצמכם לסכנה רק כדי לגלות את זה, כן? לא חכם. פשוט תזכרו באירועי עבר שנשקפה בהם סכנה לחיים שלכם. אולי מצב רפואי, אולי לא יודע מה. ואז תנסו להיזכר אילו מחשבות עלו בכם. אלה הדברים שבאמת חשובים לכם בחיים. וזה מה שאתם גם צריכים לעשות עם החיים שלכם. אהבתם? תשתפו. סבבה? חברים שלכם גם זקוקים לשמוע את המסר הזה. יאללה, נתראה מחר. ביי.